אנחנו יכולים לראות את הגודל, עוד רגע שירז, את הגודל של העץ. שירז, לכי תעמדי לידו ונוכל להשוות. וואו, באמת אני לא ראיתי בחיים עץ כל כך רחב מבחינת כמות הענפים שלו. אנחנו יכולים לראות את שירז ביחס לגזע ולשורשים, ועכשיו נראה את זה ביחס לחופת ענפים. תראו ככה, ואז נרד. זה ממש גדול. יפה, צילמתי אותך שירז משם. אבא, אתה יכול לשלם אותי רצה לשם? כן, תרוצי. אחת, שתיים, שוב.